אז שלום כולם, כאן איתי פוקס בדרך סרטים, ויצא טיזר באורך שתי דקות שלמות הראשון של שאנג צ'י ואגדת עשר הטבעות. וואו, איזה טיזר משוגע, מי ידע שזה יהיה טיזר כל כך טוב. היום נעבור על כל הפרטים שאולי פספסתם, העובדות, דמויות, קאסט, תיאוריות ואיסטר אקס בטיזר, ואני יודע שאמרתי שהיום יעלה סרטון מיוחד באורך של 20 דקות, אז אל דאגה, הסרטון נדחה ליום חמישי, וזה רק יהפוך אותו ליותר משוגע. אז בלי הקדמות מיותרות, תפרגנו בלייק וסאב על הטיימינג המהיר של הסרטון, ובואו נתחיל. אז נתחיל את הסרטון עם הסבר על העבר של עשר הטבעות ב-MCU. עשר הטבעות זהו ארגון טרור שכנראה חלקכם זוכרים מהסרט איירון מן הראשון. הארגון היה בהנהגתו של אובדאיה, שרצה במותו של טוני סטארק. לאחר מכן קפצנו לאיירון מן 3, שם פגשנו את המנדרין. טוב, לא בדיוק את המנדרין. דמות שלא קשורה בשום צורה למנדרין, שמסיבה לברורה נתנו לה את השם של המנדרין. אבל קווין פייגי הכריז שבסרט הזה נקבל את המנדרין, הנבל העוצמתי מהקומיקס, בגרסה נאמנה לדפים, וגם נראה את עשר הטבעות שלו שעשיתי סרטון שלם עליהן, על היכולות שלהן ועל מי הוא המנדרין, אז הסרטון קופץ פה למעלה וכרגיל נמצא בתיאור הסרטון. הסרט הזה מתרחש בין אירועי הסנאפ לבליפ, כלומר שכל אירועי אנד גיים עדיין לא התרחשו. אני בכל זאת לא חושב שנראה קאמיו של אחד מגיבורי העל של מרוול בסרט, אני מתייחס לסרט הזה קצת כמו לסרט של האלמנה השחורה. הסרטים האלו נחמדים וחמודים ביותר, אבל לא ישפיעו יותר מדי על ה-MCU, ולא ייצרו באז גדול. זו דעתי. בואו נדבר טיפה על המנדרין לפני שנגיע לטיזר עצמו. בסרט המנדרין יגלם את אבא של שאנג צ'י. זה לא קרה בקומיקס ומרוול הסבירו שהמנדרין היא דמות מעט בעייתית והחליטו לתת לו קשר דם לשאנג צ'י. קצת כמו לוק ודארת' ויידר, אבא שלו. את המנדרין יגלם בסרט טוני לואנג ומרוול הודיעו שהם רוצים לשבור את הסטריאוטיפ האסייתי ולכן גם את הנבל וגם את הגיבור הראשי וגם עוד כמה דמויות בסרט ישחקו שחקנים אסייתיים. ובאמת שאנג צ'י הוא גיבור העל האסייתי הראשון ב-MCU. וקצת על הגרסה של שאנג צ'י עצמו ב-MCU. מדובר בלוחם שאומן על ידי אבא שלו מגיל צעיר, ואין לו כל כך יכולות מיוחדות. הוא בן אדם פשוט עם יכולות לחימה גבוהות ביותר, ואימון של שנים על גבי שנים. קיבלנו עוד מספר דמויות חדשות ומעניינות בטיזר הזה, כמו רייזר ופינג פאנג פום, אבל נגיע לכל הדמויות האלו לאחר שנעבור על הטיזר עצמו. הטיזר נפתח ואנחנו שומעים קריינות של אבא של שאנג צ'י, המנדרין, והוא אומר שהוא נתן לשאנג צ'י 10 שנים שבהן הוא יוכל לבלות כרצונו. ראינו שהוא בילה יפה מאוד בתקופה הזו, ועכשיו צריך לחזור להתאמן. אנחנו כבר שומעים נגיעות של פסקול הסרט שישלב סגנון אסיאתי סיני-יפני והיפ-הופ קצב ומודרניות. אנחנו רואים כמה וכמה קטעים של דמות חדשה בשם קייטי. קייטי היא החברה הטובה ביותר של שאנג צ'י, ואני לא בטוח בזה, אבל יש מצב שהם הכירו בבית המלון הזה בתור עובדים שלו. קייטי מגולמת על ידי אקוואפינה, ששיחקה לאחרונה גם בסרט האנימציה של דיסני, רב הדרקון האחרון, ובמשך הטיזר הזה ראינו כמה קטעים שפשוט כל כך הזכירו לי את רב הדרקון האחרון. כאילו, תסתכלו על זה, זה אותו הדבר. אנחנו כאמור רואים את שאנג צ'י בתור ילד קטן ונער גדל אל תוך אמוני הלחימה ואת אותה קורת עץ מסכנה שאותה הכה במשך שנות נעוריו. אנחנו גם רואים מספר פעמים את אבא שלו, המנדרין, הולך לצידו. אנחנו בנוסף פוגשים את דארת' דילר, אחד מחבריו הקרובים של המנדרין, וראינו כמה קטעי לחימה של שאנג צ'י נגדו בטיזר. אנחנו פוגשים את רייזור פיסט, נבל שבדומה לשאנג צ'י אין לו כוחות מיוחדים או יכולות על טבעיות, ואפילו לא עשיר או סנוב, הוא פשוט לוחם מצוין שהחליט בשלב כלשהו להחליף את הידיים שלו בחרבות, שיכולות לפעמים גם לעלות באש. בחלק מהגרסאות הוא החליף את שתי הידיים שלו בחרבות, ובחלק השני הוא החליף רק יד אחת, כנראה שבסרט הוא החליף רק יד אחת. להיות הבן של ראש ארגוני טרור ופשע מסמן אותך כמטרה די ברורה, וזה יכול להיות ההסביר לעבודות הפשוטות בהן שאנג צ'י עובד כדי לשמור על פרופיל נמוך. ואני יודע שעד כה הסרט נשמע די מבאס, לאף אחד אין כוחות מיוחדים ורואים אנשים אסיאתים עושים סלפים, זה יצא ממש גזעני, אבל בכל אופן אנחנו בכל זאת עומדים לראות בסרט כוחות על וחיות מיוחדות.
המים שפים פה נראים מדהים ואני מת על זה. יש מצב שמדבר במישהו שמסוגל לשלוט במים, אולי אפילו המנדרין עצמו. אנחנו מקבלים מראה הרבה יותר ברור על היצורים המיוחדים ונראים פשוט מדהים. אנחנו רואים במהלך הטריילר גם את 10 הטבעות שמושחלות על היד של המנדרין ולא נמצאות על האצבעות. אני חייב להודות שזה קצת מוזר, כי בקומיקס לכל טבעת יש את האצבע המתאימה לה והן מסודרות לפי סדר מסוים, ופה זה נראה יותר כמו צמידים. אפשר לראות את צ'אנג צ'י נלחם גם באחותו, מישל יו, שנפגוש בסרט. יש מצב שהוא נלחם בה בגלל שהיא דווקא כן נמצאת בצד של אבא שלהם, המנדרין. הכוריאוגרפיה בסרט נראית משוגעת ומין הסתם תשחק תפקיד חשוב בסרט, ורק הרגע הזה שהוא פשוט דופק שפגעת לפנים של שניהם פשוט מדהים. אנחנו גם רואים פלשבקים לתקופות יותר ישנות שכנראה מספרות את העבר של 10 הטבעות. אפשר לראות את המנדרין כפי שהוא צריך להיראות, בדיוק במרכז של לוגו 10 הטבעות מאחוריו, פשוט מגניב. ובסוף הטיזר קיבלנו את תאונת האוטובוס הזו שדי הצחיקה אותי, וברגע אפשר לראות את הכיתוב World Mark, כמו החליפות השונות של איירון מן וגם המארק 1 שפגשנו באותו הסרט כמו פגשנו את 10 הטבעות איירון מן 1. על האוטובוס אפשר לראות את הכיתוב 2706, שיכול להיות רפרנס לקומיקס 27 של שאנג צ'י, שלצערי לא יצא ביוני, למרות שזה יכול להיות ממש מגניב. וקצת פופים, כי איך לא? יש פופים נורא מגניבים לטריילר, וביניהם פופ של דרקון שלא שמענו עליו וכמובן גם לא מופיע בטיזר, והשם שלו הוא The Great Protector. יש מצב שאם מאחדים את 10 הטבעות יחד או משהו כזה, הדרקון יוצא מהמנורה, אין לי שמץ. וזהו, מקווה שנהנתם מהסרטון, אלו היו כל הדברים שאולי פספסתם בטיזר הראשון והמטורף לשאנג צ'י ואגדת 10 הטבעות. כמו לכל סרט וסדרה ב-MCU, אני מחכה לו מאוד, ואם גם אתם מחכים לו, אתם מוזמנים לפנק בלייק, סאב ופעמון. ואם אתם לא מחכים לו, אתם מוזמנים לפנק בלייק, סאב ופעמון. בואו לאינסטגרם ולדיסקורד של הערוץ, לינקים פה למטה בתיאור הסרטון כרגיל. אני הייתי איתי פוקס בתוך סרטים, אוהב אתכם המון, מקווה שנהנתם לצפות בסרטון הזה כמו שאני נהניתי להכין אותו. נפגש בפרק הבא. יאללה ביי.